כל המצטרפות החדשות לערוץ, את מוכנה להפסיק? אני לא מסוגלת, לא, ענת, אני רצינית, תעברי לחדר. לא, אי אפשר. לא, לא יכולה, אני לא יכולה. לא, אני רוצה לראות מה, ממה את מתלהבת. אין סרטון, ענת, אני לא מסוגלת. ממה את נהנית. לא, אני רוצה לשמוע. זה עזוי. וואי, אתם לא מבינות. עזוי. אתם לא מבינות. בואו שבו יום אחד פה ותראו כמה קשה לי לצלם סרטונים יחד איתה. קשה? זה יסורי גיהנום שהאתר הזה... יסורי גיהנום, חלי? איזה יסורי גיהנום, חלי? ענת, אני באמצע סרטון, את מבינה? חלי. את מבינה? חלי, תקשיבי. את מוכנה לסגור רגע? לא, שכחתי גם לחבות. אמר... תסגרי, תסגרי, הכל בגללך, אני לא מצליחה לעשות שום דבר. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. איזה כיף, איזה כיף וכמה מרגש להכריז על האתר החדש שעלה לאוויר. כל כך הרבה נדנתי וחפרתי לענת על האתר הזה, אבל מכל כך הרבה סיבות זה לא הצליח לעלות יותר מוקדם מהיום. בסגרים אני חושבת שזה הכי צבן אותי ברמות, כי אני יודעת שאני הזמנתי הרבה מוצרים באינטרנט, כי אי אפשר היה לצאת, אי אפשר היה לרכוש מוצרים, וכל כך היה קל ופשוט ונוח למי שזקוקה למוצרים, במיוחד מוצרים שהיא מכירה אותם, והיא לא צריכה ככה לעשות חיפוש ואיך זה ואיך זה, אלא פשוט היא מכירה, היא מכירה את המכחול, היא מכירה את האפקה, היא מכירה את הצבע של הלק, היא מכירה את הכל. אז הכי פשוט היה להיכנס לאתר ולהזמין את כל המוצרים. אז היום יש את זה, וכמו שמי שמגיעה לכאן ותמיד יודעת שאני אומרת לענת, ענת היא פעם ראשונה פה, פנקי אותה עם איזה מוצר, אני יודעת כבונת ציפורניים, אם אני הולכת למקום כזה, זה מחמם לי את הלב. כי אותו מקום באמת אכפת לו, זה לא רק העניין של הכסף, זה פחות... השירות, האכפתיות מהבונת ציפורניים, אני לא חוויתי את הדבר הזה לפני 16 שנה, אני לא קיבלתי שירות ויחס כמו שאני רואה שענת נותנת היום לבונות ציפורניים. לכן ביקשתי מענת גם להתנהג באותה צורה שהיא נותנת פה באמת ברוחב לב, מכל הלב שלה, ביקשתי ממנה לעשות את זה גם באתר. זאת אומרת, מי שתקיש קוד קופון R2021 מקבלת אוטומטית הנחה באתר. זה לא משנה אם את קונה פעם ראשונה או פעם שלישית, או אם את חדשה או אם את ותיקה, ברגע שאת מגיעה לטוטל בסל קניות ואת מקישה את הקוד קופון, באופן אוטומטי המערכת נותנת לך הנחה. אני מרגישה כאילו אתם כאן ואתן רוכשות מענת מוצרים והיא מפנקת אתכם באיזה משהו, אני רוצה שזה יהיה גם באתר. אז זהו, אז אני מאוד מאוד שמחה ונרגשת, אני אשים לכם כמובן את הלינק למטה בתגובות, בתגובה הראשונה של הקישור לאתר של ענת, וכל מי שבאמת רגילה לרכוש מענת מוצרים, היום יהיה לה הרבה יותר קל פשוט להיכנס לעשות את ההזמנה, והמוצרים נשלחים על ידי שליח, כל הפרטים, כל מה שקשור, הכל יהיה באתר, כיף לשוטט בו, כיף להסתובב ולראות. אני חייבת להגיד גם תודה ענקית לאווה שעזרה לענת לבנות את האתר. מה לעשות, אני הייתי מאושפזת, אני הייתי צריכה לעשות את זה, ואני כל כך שמחה שבאמת אווה עמדה לצידה של ענת ועזרה לה ותמכה בה. אז אווה, כאן המקום להגיד לך תודה ענקית ענקית ענקית. אווה פותחת מקום ענק, אני יודעת שהיא גרה בזיכרון, אז אם אתם מזיכרון, תקשו, תבדקו איפה המקום שלה, היא גם בונה ציפורניים, היא עושה נדמה לי עוד כמה טיפולי יופי, אז לפרגן גם לה מכל הלב. אז זהו בנות, אז קוד הקופון יהיה כאן, תוכלנה להיכנס, לרכוש מוצרים, אני רוצה לאחל לענת המון הצלחה, מזל טוב ענק, מגיע לה. מגיע לאישה הזאת, היא עובדת מאוד מאוד קשה, היא נותנת שירות מכל הלב, 24/7, הטלפון שלה לא זמין, כל הזמן שיחה ממתינה, זה מה שאני מרגישה, אולי קצת ירד הלחץ מהטלפונים ואני אוכל קצת לדבר איתה לפעמים. אז זהו, מקווה שתיהנו בנות, תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטון הבא, וחג שמח וכשר לכולן. זהו. יש משהו שאת לא תכתיבי לי? מה, ענת? כל דבר את מכתיבה. אבל אני... אל תדברי איתם, את מדברת, הטלפון שלך תפוס, את לא זמינה לי. ענת, זה סוף הסרטון.
אני רוצה לפרגן ואת מתחילה לריב, זה לא מצחיק אותי. אני... זה לא מצחיק אותי. אני לא מבינה. אני לפעמים נדמה לי שאת פשוט נהנית לעצבן אותי. את נהנית לעצבן אותי. אני ביקשתי שתבואי לפרגן לך, לחבק אותך, להגיד לך שאני כל כך שמחה בשבילך, ולהגיד לך, שתגידי חג שמח לכולן, ואת מתחילה עוד פעם לריב איתי. קודם כל, ש... לא, זה לא טוב? קודם שמספיק כל... חפירות בטלפון, שאני אוכל להתקשר ולדבר איתך? אני חופרת חלק? כן, את חופרת. את כנראה התבלבלת באיזשהו... שעה, את יכולה חלק. לדבר עם מישהי שעה. אני... היא הבינה כבר, אלו הצבעים, היא הבינה. לא נשלח לך ככה, ואני אראה לך ככה. ואני צריכה לחכות שעה וחצי בשביל להחליף איתך מילה. חלי? אני נותנת לכל אחת ענת, את הזמן שלה. לא מעוניינת לדבר איתך, לא מעוניינת, אני נשבעת לך, אני לא עורכת את זה, שנראו מה תמיד מעוללת לי. חלי, אני לא מעוללת כלום, ענת, אני איתם. ענת, תגידי חג שמח. חג שמח. חג שמח. שיהיה פסח כשר, וחג טוב. ובריאות, ויוצאים לחיים. די, זהו, זהו. רק היא הורסת לי את החיים. זהו, היא ספיק להם, היא ספיק. Take a moment right here, feeling like a sound gear, driving towards the sun.